איך אמרת, איך אתם מתנהגים? תסתכל קצת שנייה ימינה, שמאלה על עצמך. דקה, בן אדם שהוציא חוות דעת, השר אמסלם, לסיכום. לא הגיוני, כדי לכבד בעבודת הממשלה, ולא פעם ראשונה. דרך אגב, זאת היא הסיבה שצריך לעשות כזה ששר המשפטים חוק היום המחות. תודה רבה. אני מודה לשר אמסלם. חברי הכנסת, אנחנו עוברים להצבעות. אנא שבו במקום.